North. MM Shiku. הנה, אני רואה אותם. כן, אני גם רואה. הוא מכוון עלינו. כן, ממש. באסה. נגמרה לי המחסנית בדיוק. נו, מה זה הדבר הזה? רדתי אחד? לושיס, תעלה לבניין, תעלה לבניין. דפוק בו מהחלון. הורדתי שני. עוד אחד בעשן שם, בעשן. את השני היה קרוב או... זהו, מתו כולם. שלושה מתו. אינסטה? מעולה. כל הקבוצה הורדתי. אבל אני צריך להיכנס כי אני עוד שנייה מת. בוא ניקח את הג'יפ. קח אותו. שיט, אני צריך הכל חדש. יש שם? אוו, אוו, פאק. אתם מוכנים לבוא לג'יפ? רובי. מרחוק. לושס, קאמן, מיי מן. איך? קפצת לי בדיוק על הגג. נו, כנס, יוני, כנס. מה אתה רוצה לעשות? תיכנס, תיכנס.